מבצע היסטריוס בעיצומו. משפחת פרידמן מקריית מוצקין קנתה שני בקבוקים של אייסטי ויסוצקי, התקשרה לטלם 10 וזכתה בטריוס 4-4. עכשיו זו ההזדמנות שלכם לשתות אייסטי ויסוצקי ולהשתתף בהגרלת טריוס 4-4 כל שני וחמישי, ואלפי פרסים נוספים בהגרלות יומיות. ויסוצקי. מגנום משנה את סדר העדיפויות. רגעים קטנים של אושר, גלידת שטראוס. מטרנה פרימיום, היחידה בישראל בשיטת השלבים המותאמים להתפתחות התינוק. מטרנה פרימיום, מי גאון של אמא. מזרן, מצע המיועד לשינה. Dream, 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 whenever I... היכנסו לרשת המנח סנטר ותבינו שאצלנו מזרן זו תפיסת עולם שלמה. רשת המנח סנטר, הבדל של יום ולילה. אולטרסיט, סדרה ייחודית להגנה יומיומית מנזקי בריכה, ים, מים קשים וקרני השמש. אולטרסיט בקיץ, שמפו חובה. דוקטור פישר, זה בדוק. כביסות רבות שוחקות את הסיבים הטבעיים של הבד. שימוש קבוע בבדין המותאם למים הקשים בישראל מגן על סיבי הבד ושומר אותם רכים ונעימים לאורך זמן. בדין, מעריך את חיי הבגד ומעניק לו רכות נפלאה. בדין, לקחת את החיים ברכות. היום כבר לא אומרים דאודורנט. אומרים דאו. הדאו של קליאו היא נוסחת הביסום הבלעדית בשלוש דרגות ביסום. אגב, אחלה דאו, קליאו. ליאון, השמנת הזאת ממש מדהימה. נו בטח, שמנת יוטבטה, הכי טובה שיש. עד יוטבטה הגעת כדי להביא לי שמנת? מה לא אעשה בשבילך? האמת שיש לי חדשות טעימות מאוד. מעכשיו אפשר להשיג את השמנת המדהימה של יוטבטה בכל הארץ. קופצים למכולת ליד הבית ונהנים משמנת יוטבטה, השמנת של השמנת. הכי טובה, הכי יוטבטה. חדש, סלקום טקסט, הודעות בכתב על צג הסלקום. היא הייתה אישה של מעדן אחד, היא הייתה מוכנה לעשות בשבילו הכל, כנגד כל הסיכויים, מול כל הסכנות. עכשיו היא חוזרת ובגדול, מילקי אקסטרה לארג', הרבה יותר שוקולד, הרבה יותר קצפת, הרבה יותר מילקי. מילקי אקסטרה לארג', הרבה יותר אורס. היום כבר לא אומרים דאודורנט, אומרים דאו. הדאו של קליאו היא נוסחת הביסום הבלעדית בשלוש דרגות ביסום. אגב, אחלה דאו, קליאו. העונה החמה, מיד תמשיך עם על המפה. ערב טוב, שלום רב לכל האירועים הם אמיתיים וללא שינויים או תוספות. המצלמה מנציחה את הבלתי יאמן. כל אלה ועוד. בפוקוס עם רפי גינת, מחר, 8:30 ברשת. ספשייל סיום העונה בשידור חי. זו תהיה תוכנית מיוחדת במינה. עם טיפקס, גיל ססובר, עודד מנשה וסיגל שחמון. בעגל שלנו יהיה מלא כוכבים. צביקה הדר, מיכל זוארץ, גלית גיאת וציפי שביט. זה יהיה ערב בלי פוליטיקה, לא יהיה כאן אף ראש ממשלה. ספשייל סיום העונה עם דן ג'ילון, 100% בידור. מחר, 9:05 דקות ברשת. שידורי קשת, העונה החמה. עוד לא דיברו כך על אף אחת, יפה, רגישה, נועזת, מושכת מאוד, מרגשת, מעוררת הערצה, כובשת לב, נפלאה. פלורנטין, בכל יום ראשון, תל עד. חמישי, הפעם זה סופי. רובי קולטרן, בתעלומה האחרונה. אבסולוטי. בשלום לראות. המפצח ספשייל אונקור, שידורי קשת חמישי. בקרוב. דוד לא פרייר.